אוקיי, אז הגענו לחלק השני של השיעור. אני רק אזכיר לכם שאנחנו דנים ביצירה משחק עם מפתח. בחלק הראשון דיברנו על הסיפור של המסגרת, משפחה יהודית נמצאת בדירתה, האב, האם והילד, ומנסים באמת להינצל בזמן מלחמה מהגרמנים, מלמדים את הילד שלהם משחק, לחפש את המפתח בכדי שהאבא יסתתר ויוכל להתחמק מהגרמנים שבאים לקחת אותו. ובחלק השני שלנו באמת נלמד מאפיינים שונים לסיפור, כגון היפוך תפקידים, מוטיב המשחק בסיפור, הניגודים בסיפור, הצלילים בסיפור, וכמובן נתייחס לסיום של הסיפור. כשאנחנו מדברים על היפוך תפקידים, אנחנו יכולים להעיד שבאמת הנושא של היפוך תפקידים עולה בסיפור בצורה ממש משמעותית, שמתחלפים התפקידים המסורתיים בתוך המשפחה. כמובן, על הילד בן השלוש נופלת האחריות על המשפחה וההפך, הכל יהיה תלוי בך, אומרת לו אמו. האם היא היוזמת והמתכננת, ומי שמוצג בסיפור כחלש ביותר הוא האבא, ממצמץ בעיניו ונראה עייף ושרוי בחרדה. המשפחה כבר לא מתפקדת כמשפחה, כמו יחידה אחת, שהאבא והאימא הם אמורים להגן על הילד, לשמור על הילד, אלא יש להם מטרה אחת בלבד, והיא לשרוד. כמובן הילד לוקח על עצמו את התפקיד החשוב ביותר והמשמעותי, שהוא ההצלה והדאגה להורים שלו. הילד מבין שמוטלת עליו אחריות רבה, גורל חיי אביו מוטל על כתפיו. היפוך התפקידים בין הילד לאב, שהילד הוא זה שדואג לאבא, וצריך להציל אותו, גורם לילד להבין שעליו לנהוג באחריות רבה, בגרות. כאמור, האחריות הנדרשת מהילד מבגרת אותו מאוד. ברור לנו שמדובר כמובן במשחק ילדים, אבל במשחק שהילד משחק הוא משחק של חיים ומוות. וגם אנחנו, אם אנחנו מסתכלים על התגובה הצוננת של האבא, ועל המבט של הילד המחפש את עיני אביו והאב שלא מחזיר אליו מבט, מאשר את הממץ שנדרש מהבן במשחק. מחייבת את הילד להגיב ולפתח חוסן נפשי חזק. כמובן, המשמעות של ההיפוך התפקידים מעלה את הדרמה ואת הפחד ואת הייאוש וגם את האווירה הקודרת שנמצאת בבית, שהילד הקטן, הבן שלוש, מוטלת עליו אחריות, שאנחנו לרגע חושבים ובטוחים שהאבא הוא זה שאחראי, ואמא הוא זאת שמטפחת ודואגת ואוהבת, ואבא הוא זה ששומר על חיק המשפחה, מפרנס את המשפחה, מהגן על הילדים, ופתאום אנחנו רואים כאן היפוך של התפקיד החשוב והמשמעותי, והילד הוא זה שמוטלת עליו האחריות הזו, שקשה לו מאוד לקחת את האחריות הזו ולבצע את המטלה בצורה שתביא לסוף טוב. מוטיב המשחק. כשאנחנו מדברים על המוטיב המשחק, כמובן, זה המוטיב הכי חשוב והכי מרכזי בסיפור. הוא העלילה עצמה. בתיאור המשחק כמובן יש ביטויים סותרים, מצד אחד המשחק הוא משחק ויש בו הנאה, האם המחכה את כל הפעמון, דינג דונג, והאם אומרת לו שהוא היה נהדר, ומצד שני הקורא לומד שבעצם זה כלל לא משחק, אלא אימונים לצורך הישרדות, כדי לשאר בחיים. זו חובת המשחק, שהם ממלאים יום יום בשבועיים האחרונים. משחק של חיים ומוות. בסוף הסיפור מזכירה האם לילד בן השלוש, שזה לא משחק של ילדים, אלא של גדולים, ואומרת לו, אני מצטטת, אתה בכלל לא ילד קטן, אתה מתנהג כמו גדול, אתה ילד גדול, נכון? אתה הרי יודע שאם מישהו באמת יצלצל, הכל יהיה תלוי בך. כלומר, לאורך כל הסיפור, וכבר בכותרת אנחנו רואים את זה ומבינים שמשמעות המשחק בשביל המשפחה היא גורלית. והמשפחה תלויה באותו משחק שהילד אמור לבצע בצורה מושלמת, בכדי להציל את ההורים שלו ממוות.
הילד חווה את המשחק בצורה אחרת, לרגע אנחנו חושבים שהוא אינו מבין את משמעות המשחק הסמלית, אבל עם הזמן אנו מבינים שהילד אכן מרגיש וחש את המשחק הגורלי של הצלת אביו. כאשר אנחנו מגיעים למשפט שמסיים את הסיפור, אנחנו נוכל להבין מה הפירוש של המשחק ואיך המוטיף של המשחק בא לידי ביטוי בתחושות, ברגשות שאנחנו רואים בסוף הסיפור. כמובן המוטיף של המשחק הוא לא רק מעלה את הרגשות ומבהיר בפנינו את מה שמתחולל בתוך הבית, אלא מדגיש את נושא שהמשחק בא מעולמו של הילד, משהו כיפי, משהו מצחיק, נטול אחריות, קסמים וכולי, ופתאום המשחק נהפך למשהו קודר, משהו משמעותי, גורלי, סמלי, אחריות, בגרות וכולי, וזה נותן לילד כבר להרגיש באחריות גדולה, בלי שבכלל יבין מה הוא עושה ומה עליו לעשות גם. דבר נוסף שבאמת מאפיין ומעצים את תחושת הזרות והחרדות שבה נמצאים בני המשפחה, כמובן הם הניגודים שנמצאים בסיפור. הם באים לידי ביטוי בצורות שונות. יש לנו ניגוד בין המשחק ובין המשמעות האמיתית שלו, אימונים כדי להישאר בחיים, בכל יום האמא מאמנת את בנה לבצע את המשחק בצורה מושלמת, הילד מצד אחד מדמיין שהוא משחק, וההורים חרדים לגורלם, כמובן האמיתי, ולמשחק של חיים ומוות. אתם רואים שהעניין של חיים ומוות, ומוות חוזר רבות בסיפור, שהוא גולת הסיפור, שמראה באמת מה החשיבות בין מה שגורם להם באמת להינצל ולחיות, למשהו שיכול להביא לסופם. כמובן יש לנו ניגוד בין הזוועה והאימה שבסיפור, לבין הלשון האובייקטיבית והנקייה מרגע של המספר. כמו שהצגתי בהתחלה, בחלק הראשון, דיברתי על הרגשות שאינן מובעות באופן ישיר של הדמויות, אלא דרך התנהגות שלהם והבעות העיניים, והשיחות בינם לבין בני שיחם, והצגת הסיפור במעט רגשות, אנחנו לא מזהים ולא יודעים מה קורה בתודעה של הדמויות, מה שמרגישים בתוך עצמם, ודווקא ניגוד זה עוד מעצים את תחושת הזהות והחרדה שהצגנו בחלק הראשון. אנחנו לא יודעים מה מתחולל בתוך התת מודע של הדמויות, מה הם מרגישים, מה הם חווים. השקט ששורר שם בתוך הבית, העיניים שמסתכלות ומביטות, ההתנהגות, היא זאתי שמראה את, ה, את, ה, את, ה, את הניגוד הזה של האימה והזוועה שנמצאת בתוך הבית. יש לנו גם ניגוד בין עיני האב האדומות והממצמצות לבין עיני הילד הכחולות. כמובן, ניגוד זה ממחיש את תחושת החרדה שמרגיש האבא, שהצגתי גם בדמות של האב, עיניו אדומות מרוב דאגה, מעיד על חוסר שקט ונחת, לבין עיניו של הילד הכחולות שאמורות להציל אותם ממוות. כל אחד מהצבעים בא בכדי להמחיש את תחושת הכאב, הצער והחרדה שיש בבית. כמובן, אני אתייחס כאן גם למוטיב של הצבעים בסיפור, שאנחנו מדברים על העיניים האדומות, אנחנו גם, יש לנו קונוטציות שליליות לצבע האדום, אדם, צבע שממחיש פחד וחרדה, לבין הצבע הכחול, הטהור, הצבע של הים, של השמיים, שמעיד גם על התחדשות, שמעיד על חיים, ולכן הצבעים שמופיעים בסיפור, בנוסף לשני הצבעים האלה, האדום והכחול, יש לנו גם מופיעים הצבע של הצהוב, האור הצהוב בבית, אמרנו האדום עיניו של האב, הכחול עיניים של הילד, על החיוורון של האב ושל הבן, הצבעים כמובן תורמים לאווירת המשחק ולאווירה הקודרת בתוך הבית. יש להם חשיבות רבה שאנחנו לא יכולים להתעלם ממנה,
של תחושת של קרירות, של תחושת של ייאוש, של פחד, של ריחוק, של עצב, של כאב. הצבעים היותר מסמכים לא נמצאים בתוך הסיפור, אלא הצבעים היותר קודרים שמעידים על התחושה, תחושת הייאוש נמצאת בבית. סליחה, אני חוזרת לשקף לפני, דיברנו על העיניים של האמא, נכון. יש לנו גם את הניגוד בין עיני האם המקוותת את עיניה בבת אחת ובכוח, לבין עיני הילד הפקוחות לרווחה. האמא כמובן מוצגת עייפה, חסרת מנוחה, אין לה כוחות מהחזרות על המשחק והנחיית בנה לבצע את המשחק בצורה יעילה ומוצלחת, וגם יכולות להעיד על העצב שיש בתוך העיניים שלה, לבין עיניו הפקוחות של הילד, מלאות החיים, מוכנות ולעמוד בכל אתגר ובכל משימה שמציבים בפניו, חש ביטחון וגבורה, אינו עייף, עומד על המשמר, מוכן לבצע אותה בצד הכי, הכי טוב. הצליל, כשאנחנו מדברים על הצלילים בסיפור, גם הצלילים מוסיפים לאווירה שבתוך הסיפור, וגם מוסיפים חשיבות רבה בסיפור. למשל, הצליל דינג דונג, השקט, שמתנגן של האם המחכה את צליל הפעמון, שדווקא משנה את האווירה הקודרת שיש בבית, וכן גם רקיעת הרגליים והזזת הרהיטים על ידי הילד. שהרע שהילד עושה, אנחנו יכולים לחוש דרכו את הפחד, את החרדה שנמצאים בו גיבורי הסיפור. נמצאי זה עוד מגביר את תחושת הצער וההישרדות שבה הדמויות נמצאות. כמו שהסברתי קודם, יש לנו מעט פרטים על הדמויות, אבל נמצאים אלה עוזרים לנו להבין את הסיטואציה שבה הדמויות נמצאות ואיך הן מתמודדות איתה בכל יום ביומו. הסיום של הסיפור, כמובן המשפט המסיים את הסיפור הוא, אני חושבת, הוא החשוב ביותר, שבא באמת להסביר באופן חד משמעי את גורלם של המשפחה ואת משחק החיים והמוות שהם משחקים בו. משפט הסיום, אני מצטטת מהסיפור, גם הוא היה בגדר מי שמת מזמן, בשביל כל אותם שיצלצלו באמת. בסוף הסיפור אנו חשים סוף מרגש, הדמעות, שחושף בפנינו באופן ישיר את הרגשות שמתחוללות בתוך ליבו של הילד ואת הקושי שלו. לומר שאביו מת, כמובן, התחושה הזו מבטאת את הפחדים הטבעיים של ילד קטן שאולי תהפוך האמירה הזו למציאות, לאמת. אך בסופו של המשפט, שהוא מעין סיכום של המספר, מבהיר שהאב בעצם כבר עכשיו חי מת. כלומר, ההסתתרות הנוראית שקופה עליו מוות בחיים. התחושה של ילד קטן לומר את המילה מת, למרות שהוא רואה את אביו חי, ומרגיש שאבא שלו אינו ממלא את התפקיד, הראוי להיות נוכח בשביל בנו ולבצע את התפקיד האמיתי שלו, להגן על בנו מכל אסון, ולכן האב מת מזמן. ואז אנו מבינים עד כמה המשחק מקשה על הילד, ולא מתחבר למשחק, הוא לא אוהב את המשחק הזה. כאשר הוא משליח את עצמו לעבר אביו, אנחנו נחשפים בפעם הראשונה, באופן ישיר לרגשותיו של הילד שמבין שהוא אינו משחק, אלא עומד במבחן גורלי להציל את הוריו. ולשאלה שלנו, שאלה שמסכמת את הסיפור שלנו. בסיפור כמובן אין חשיפת רגשות, הן מצד הדמויות והן מצד המספר. הסבירו איך זה בא לידי ביטוי בסיפור כולו. בתחילת השיעור שלנו דיברנו על הרגשות המוסתרות ועל התיאורים הדלים בלהביא באופן ישיר את מה שמתרחש בתוך תוכם של הדמויות. אנחנו למדים עליהם דרך ההתנהגות שלהם, דרך הבעות הפנים, העיניים, דרך השיחות ביניהם,
דווקא אי חשיפת הרגשות תורמת בצורה משמעותית לסיפור. אם תחשבו לרגע, אי חשיפת הרגשות ובכל זאת התיאורים שמתוארים על הדמויות, על העיניים, מצמות העיניים, על העייפות, כל הלחשושים שנמצאים בתוך הסיפור והם לא מוצגות בצורה ישירה, תחשבו לרגע מה זה מוסיף ועוזר לנו להבין את הסיפור ולהבין כמה הסיפור הזה, סיפור שמציג תחושות איומות ורגשות וייאוש וחרדה. תחשבו לרגע השנייה. האם אני חושבת שהאווירה שנמצאות בה הדמויות, את תחושת הפחד, החרדה שהם חווים ביום יום, את הייאוש שהם חשים, בכדי לעמוד במבחן המוות ולנצל כל פעם מחדש. ולכן, אי חשפת הרגשות עוזרת לנו הקוראים דווקא להבין באיזה מצב נמצאות הדמויות, שאינם יכולים לעשות דבר, הם תלויים בגורלם שמעמיד אותם במבחן, שמוגדר כמשחק, והאחריות הגדולה מוטלת על בנם הקטן. אז אנחנו מבינים, נכון, שהרגשות אכן לא מובעות, נכון, ולא חשופות, אנחנו מבינים את זה. ואנו לא יודעים מה מתחולל בתודעה של הדמויות, ומה הן חשות, אלא בעזרת אמצעים שונים בסיפור. כמובן, העיניים שמעבירות לנו לא מעט מן הרגשות שמוסתרות של הדמויות, את ההתנהגות של הדמויות, התגובות שלהם לפעולות של הילד, את הריחוק שבין האב לבנו, את העידוד של האימא, את הבעות הפנים של הדמויות, שעוד מעצימות את תחושת הצער והחרדה, את הפחד והייאוש שנמצאות בין הדמויות, וגם השיחות שביניהם מעידים על התחושות הנסתרות. בסיפור, כמו שהצגתי, ישנם מעט פרטים על הדמויות ומעט תיאורים, יחד עם זאת, עם המעט שנחסם בפנינו, אנחנו עדיין יכולים לחוש את האווירה הסוערת והמפחידה של הדמויות ואת הרגשות המוסתרות שלהן. תודה באמת שהשתתפתם בשיעור, אנחנו סיימנו, אני מקווה שיכולתי להסביר לו מעט על ניתוח הסיפור משחק מפתח, תודה רבה לכם ותודה על ההקשבה.